אין חג חגב. בלי, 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 בלי. בלי, לילי, נו מה, איפה היא? ילדים, אני מבקשת להפסיק להריב לי על גיטרה. בלי זה. די, נו, אני צריכה להפסיק את הגיטרה. לילי, אני אציל אותך. אני אציל אותך קודם. I'm living in that 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen do it. Screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power. Till then, that the world's מאיפה זה בא? אה? כנראה שזה כולו של הרב חגב שליטה בקע מתוכי. רבותיי, אני חשוב לי לומר משהו. על שום מה נכחת בית החגב? מדוע נחרב בית המקפץ השני, חשבתם? בגלל שנאת חגבים בין בית מחוש לבית כנף, שבמקום להתאחד יחדיו, הם היו חגב לחגב זאב. הרי שנאמר, לא יישא חגב אל חגב חרב. רק אם חגבי כל העולם יתאחדו, הם יזכו בארץ זבת חגב ודבש.